רום שי. אז מה בדיוק הבעיה? אני לא בטיח להתרכז בכיתה כי... האמת, אני ממש מבין את העניין. אה? לקפטה יש את כל הפרעות הקשב האפשריות בעולם. נכון, יש לי OCD, ADD, HDHD, אני ממש VOD של הפרעות קשב. מה, אתם רומזים שיש לי הפרעת קשב? לא, מה פתאום, אל דאגה. אמרה לך ומר? בשביל זה יש קלמר. אנחנו נפתור את כל הבעיות. זה מקום.